היי, כרטיס ביקור כחלק מתדמית אישית. כל אדם בוגר חייב שיהיה לו כרטיס ביקור. למרות העידן האלקטרוני שאנחנו חיים בו, שיש לנו כל מיני דרכים להחליף אינפורמציה, אין כמו כרטיס ביקור. כמה כללים של עשה ואל תעשה בכרטיס הביקור. כשאני נותנת כרטיס ביקור, אני נותנת אותו תמיד בכיוון קריאה. כשאני מקבלת את כרטיס הביקור, אני מגיבה. אני מגיבה, אני אומרת מילה, אני מתרשמת ממנו, ולא מעלימה אותו ישר למקום שלא צריך. שלושה שלבים לטיפול בכרטיס הביקור. השלב הראשון זה להיכנס למחשב, אנשי קשר, ואני ממלא את כל הפרטים. השלב השני, שהוא החשוב ביותר, הוא לשלוח מייל. השלב השלישי, והוא לשמור את הכרטיס באלבום שלי, שבו אני אדפדף פעם בכמה חודשים. תודה ובהצלחה.